ההוא הציע לזה ככה, וההוא הציע לזה ככה, אז פה ההוא דופק אותי, וההוא דופק אותי פחות, וכאילו, אוקיי, אז נגיד שאתה תגיד שכולם דופקים אותך באיזושהי צורה, אז הוא אומר, זה כאילו סוג של מקרב אותך הדבר האמיתי, אבל זה לא בדיוק מקרב אותך הדבר האמיתי, כי אתה מראש חושד בכולם. טוב, בוא נעזור את התשובה שלו. איך תמצא את הדבר האמיתי אם אתה חשדן? מי החליט שגם צריך למצוא את הדבר האמיתי, אוקיי? כאילו, מי החליט שהדבר האמיתי יותר טוב מהדבר הלא אמיתי? בוא נלך על כיוון אחר. בוא נלך ככה, מה היתרונות והחסרונות של חשדן ביחס ל... להרגיש טוב? האם אדם שהוא חשדן, האם בסוף ירגיש יותר טוב או פחות טוב? אוקיי, בוא נלך על המהות של הדבר. בהנחה שהמטרה היא... אתה רוצה להגיד משהו? כן, רציתי להגיד את זה, כאילו... אוקיי, בהנחה שהמטרה של בן אדם היא להרגיש טוב, האם מישהו שהוא יותר חשדן, האם זה יגדיל את הסיכוי של להרגיש טוב או לא? אז מה האמת? האמת היא שטוב ורע תלוי בפירוש סובייקטיבי של המציאות. מצד האמת, המוחלטת במרכאות, אין טוב ורע. או במילים, שזה בעצם אומר שמישהו שיהיה חשדן עד הסוף, אז הוא לא יאמין לשום דבר, הוא לא יאמין לשכל שלו, ואז לא יהיה לו לא טוב ולא רע. לא יהיה לו לא טוב ולא רע. אוקיי? וממילא, אז זאת אומרת, הוא גם לא יהיה לו רע, אבל גם לא יהיה לו טוב. וממילא, בינם שהוא חשדן, אם אנחנו מדברים חשדנות ביחס לאושר, האם חשדנות מקרבת אותך לאושר או מרחיקה אותך מאושר? אז חשדנות, בהיבט מסוים, מקרב אותך למוחלט, לא יודע שם מוחלט. אז הבית מסוים חשדנות תגרום לכך שאתה לא תאמין כשרע לך, אבל אם אתה חשדן, כנראה שאתה גם לא תאמין כשטוב לך. ולכן בסופו של דבר זה קיזז אחד את השני. אז לאיפה זה קידם אותך? מה זאת אומרת? עוד פעם, תקשיבי, טוב ורע, תלוי באמונה. ההפך של חשדנות זה אמונה. טוב ורע תלוי באמונה. אם אתה מאמין שמשהו מסוים אתה רוצה אותו, זה טוב. אתה מאמין שאתה לא רוצה אותו, זה רע. זאת אומרת שהחשדן, הוא לא יאמין לטוב, והוא לא יאמין לרע. אם בן אדם חשדן, כשאומרים לו יש לך בעיה, הוא חושד, מי אמר שיש לי בעיה? וגם כשגידו לו יש לך פתרון, הוא גם חושד, מי אמר שיש לי פתרון? המהות של חשדנות, סליחה, חשדנות, המהות שלו, זה להטיל ספק, שזה בעצם אומר להפוך את המחויב לאפשרי. מה זה חשדן? אחד שלוקח מחויב ואומר, מי אמר זה מחויב? אולי זה אפשרי. מי אמר זה מחויב? אולי זה לא מחויב. Okay. עכשיו, בגדול, מה אנחנו יודעים? שמחויב ואפשרי, אם אתה הולך על... כל הטוב והרע, הם תלויים בכך שאתה תהפוך את האפשרי למחויב. כי אם הכל יהיה אפשרי, אז אין טוב ואין רע. זאת אומרת שהטוב והרע תלויים בכך שאתה לא תהיה חשדן, שאתה תאמין. עכשיו, בעולם אידיאלי, כביכול אידיאלי אם זה אפשרי, אתה אמור לחשוד ברע ולהאמין לטוב. כשטוב לך תאמין, כשרע תחשוד. בפועל, זה לא כל כך אפשרי. אם אתה מתרגל לחשוד, אז אתה חושב, אתה מתרגל להאמין, אתה מאמין. ולכן בסופו של דבר, בגדול, אם אנחנו מדברים על חשדנות ביחס לאושר, אז בסופו של דבר חשדנות קרבה או רחקה אותך באותו מידה מהאושר. אם להיות חשדן, אז לחשוד גם בטוב וגם ברע. אם להיות חשדן ומה אתה רוצה, אני לא אומר כלום, שאלה מה אתה רוצה. מה אתה רוצה? אתה לא רוצה להרגיש רע? אתה שואלת חשדן ביחד לזה שאתה רוצה מטרה כלשהי. לא, בן אדם אומר, אני חשדן, אבל מה אתה רוצה? מה המטרה שלך? יתרונות וחסרונות ביחס לאיזה מטרה? נגיד, המטרה שלך זה למצוא אותו. אז מה האמת? שאם אתה תחשוד ב-100%, אתה לא תקנה אותו, כי תגיד מי אמר שאני רואה פה אותו. אולי זה לא אותו, אולי זה אשליה של אותו, ומי אמר שהאוטו נוסע, אולי הוא לא ייסע, אולי הוא יתפרק לי מחר. אולי זה שאולי החברת ביטוח מרמה אותי, ואולי הצמיגים מפונצ'רים ואני לא רואה את זה. אם אתה תחשוד עד הסוף, אתה לא תעשה כלום בגדול. אולי יש מטען חבלה ברכב, אולי אחרי שבדקו אותו שיתפוצץ עליי. מצד שני, אם אתה לא תחשוד בכלל, אז אתה תקנה אותו שבאמת כנראה יעשה תאונה. אז מה האמת? שאתה צריך לחשוד ולא לחשוד יותר מדי. ואיך תדע כמה אתה צריך לחשוד? תשובה, אתה לא יכול לדעת. אין אפשרות לדעת כמה אתה צריך לחשוד. אין אפשרות לדעת? יש אפשרות, אבל לא מוחלטת. כאילו, אתה לא באמת יכול לדעת אם אתה יכול לחשוד, לא יכול לחשוד, צריך לחשוד. אין תשובה מוחלטת לשאלה כמה. כי אם היה מוחלט, אז כולם היו עושים את זה, ואז היה נגמר המשחק. המשחק היום, בזכות שאתה לא יודע כמה אתה צריך לחשוד, ואז לפעמים אתה מצליח, לפעמים אתה לא מצליח. אז איך אני מחליט באיזה סיטואציה אני חושד, ובאיזה סיטואציה אני לא חושד, או פחות חושד? לפי מה שבאופן יחסי יותר חשוב לך.
בוא נגיד ניקח לדוגמה את הנושא של מתן תורה. נגיד, אוקיי? ונגיד שיש הוכחה שהיה מתן תורה, נניח, אוקיי? ואז אתה אומר לדתי, מי אמר שזה נכון? אומר לך, מתן תורה, היה עדים, הוכחות, אוקיי? אז אתה אומר לו, אוקיי, בוא נגיד שהיה מתן תורה. היה מתן תורה והתגלה והכל בסדר. אבל האם אותם אנשים שעמדו, שאמרו לו, תוכיח שאתה אלוהים? אולי זה שאתה עושה הרבה ניסים בהקשר של השיחה הקודמת, זה שאתה עושה הרבה ניסים, זו הוכחה, שאתה יכול לעשות הרבה ניסים, אבל מי אמר שאתה אלוהים שברת את העולם? אתה יכול להוכיח שאתה ברת את העולם? אתה יכול להוכיח שאתה טוב, אתה יכול להוכיח שאתה צריך להקשיב לך, אתה יכול להוכיח שאתה יכול לשלוט בנו, את כל זה, אתה יכול להוכיח שאתה הראשון, אתה יכול להוכיח שאתה היחיד, אתה יכול להוכיח שאין עוד שלושה, אתה יכול להוכיח שאתה מתכוון למה שאתה אומר, זה לא אמרו. עכשיו, ואז אתה אומר לדתי את זה, בדקו את זה, זה לא בדקו, כי יש הוכחה שמישהו התגלה והתחזה לאלוהים והזדהה כאלוהים, וכולי וכולי וכולי. מי אמר שאם הוא הזדהה כאלוהים שהוא באמת אלוהים, מי אמר שהוא היחיד, מי אמר שיש זה, מי אמר את כל הדברים האלה? בכל מקרה, ואז הוא אומר, למה אתה חושד? למה אתה חושד? מה, שאתה הולך לרופא אומר, קח תרופה, אתה אומר לו, מי אמר שאתה רופא, תראה לי את התעודה שלך, למה אתה בודק את הרופא? את הרופא אתה גם בודק? אז מה האמת? שזה תלוי. מה מבקשים לך בתמורה? אם הרופא אומר לך, תהיה עבד שלי, ועד סוף חייך תקשיב לי, ואם אתה לא תקשיב לי, ואם אתה תחשוב משהו שאסור, אני אשרוף אותך באש, תגיד לו, רגע, מי אמר? תוכיח. הכל תלוי, אתה מתחיל לחשוד ברגע שיש לך זה מחיר. לפי רמת הסיכון, אם מישהו אומר, תשתעבד לי, תשעבד לי את כל חייך, וכל מה שאתה רוצה תעשה אחרת, ואם לא, אני אשרוף אותך. אתה אומר, סליחה, אני רוצה להבין פה מי אמר, מה אמר זה. אם הוא אומר לך, תכיר בי שאני אלוהים, ותעשה מה בא לך בראש. אתה אלוהים, בסדר, תהיה אלוהים, מה אכפת לי? זאת אומרת, מה אני מנסה לומר? החשדנות היא אינסטינקט שמגן עליך מפני סבל. ככל שהדבר יותר קריטי, אז אתה יותר חושב. אז למה הם לא חשדו שם? בגלל שהם ראו את הניסים? הם, לא רק שהם לא חשדו, הם חשדו. אחרי 40 יום שהוא לא הופיע, הם כבר עשו עגל. אמרו, איפה הוא נעלם? העגל, בוא נעשה. אז כאילו, אתה נעשה ונשמע. שם... זה לא באמת משנה אם חשדו או לא חשדו. למה הם לא חשדו? כי הם קוקויים. אני יודע למה הם לא חשדו. אתה שואל אותי למה הם לא חשדו? לא, איך זה יכול להיות שזה, שכאילו, מצד אחד לא חשדו, נעשה נשמע, מצד שני, חטא העגל. כאילו, איך אתה יכול להיות כזה דבר? חלק האמינו וחלק לא האמינו. בהנחה שהסיפור בכלל נכון. עובדתית, עובדתית, גם משה רבנו חשד. אמר, אני רוצה לראות אותך. אמר, לא, אתה לא יכול לראות אותי. תמיד, גם הוא חשד. אמר, רגע, אני חייב לראות אותך, אני רוצה לראות אותך, אני רוצה לראות אותך. למרות שגם הוא רואה אותו, מי אמר שאתה, מי אמר? מה אתה יודע, אז ראית אותו, אז מה? תבין, הוא חשד. הוא אמר לו, עודי עיני דרכך, אני רוצה להבין רגע מה קורה פה, משהו פה לא הגיוני לי. אמר לו, אל תשאל. אני לא קיבל תשובות. את מבינה? יותר. מה את לא מבינה? לא הבהרת לי באיזה... אני לא הבהרתי לך או את לא הבנת ממני? לא הבהרת לי מספיק. אולי הבהרתי ואת לא הבנת. אולי לא הבנתי. לא, גלגלת החוט עליי פשוט. אוקיי. אז או שלא הבהרת לי מספיק, או שאני לא הבנתי מספיק. או גם וגם. או גם וגם. מה את לא הבנת? באיזה, באמת, כאילו, נכון שזה כתלות בסבל שאני עלולה לחוש אם אני לא אחשוד ואקבל את הדבר כמו שהוא, את המציאות כפי שהיא. עוד פעם, עוד פעם. אמרת שהעמידת החשד שאני צריכה להפעיל, כביכול, תלוי בכמות הסבל שאני עלולה להרגיש. אם לא תחשדי. אלא מה, שגם לחשוד זה יוצר סבל. לכן אתה גם לא חושד יותר... לכאורה, אז בוא נחשוד בהכל, ואז תמיד יהיה טוב. אלא מה, שגם לחשוד זה סבל. אז מתי אני לא חושד? רגע, תבן אמרתי, גם לחשוד זה סבל. לבדוק איזה רכב לקנות זה גם סבל. כבר עדיף להאמין למישהו ולקנות, נכון? אז זה גם סבל. אתה אומר, מה אני חושב שאני אסבול יותר? אם אני אבדוק... אם אני אעבוד כדי להרוויח עוד 100,000 בשביל לקנות הרכב יותר בטיחותי, או מהפחד שלי שאני אעשה תאונה. אם אתה מאוד מאוד מפחד לעשות תאונה, ואתה אומר, אני לא אוכל לנסוע ברכב ומפחד לעשות תאונה, אתה צריך לקנות הרכב יותר בטיחותי. שרכב, בשביל לא לסבול מהפחד לתאונה, אתה צריך לסבול מלעבוד כדי לקנות רכב יותר בטיחותי, שתחשוב שהוא יותר בטיחותי. אתה בסוף בודק מה אתה תסבול יותר או פחות. זאת אומרת, מה נסבול יותר, מה לבדוק או מהספק ממה שעלול לקרות. ולפי זה אתה בסוף מחליט אם לבדוק או לא לבדוק, אבל אתה תמיד בחשד. ברמה מסוימת של החשד. מה שתי הצדדים? מה שתי הצדדים? לבדוק זה גם יש לזה מחיר, גם לחשוד. מה החישוב שעושה... שואל את עצמך, מה נסבול יותר או פחות? מה יש את האפשרויות?
אם אתה נגיד הולך לחנות, אם אתה הולך לחנות ואתה קונה חלב, ואתה תבדוק את התאריך על החלב, אז אתה מבזבז זמן, אתה עכשיו צריך לבדוק וזה ושם, אתה לא יכול לזרום, אתה לא יכול לקנות חלב, עכשיו אתה צריך לך שכל מוצר אתה צריך לבדוק את הפג תוקף שלו. איך אתה יכול לצאת מזה, אתה מבין? אז זה. מצד שני, אתה מסתכן בכך שאולי תשתה משהו לא בריא. וזה מה יש. אם כל כך קריטי לך לא לשתות לא בריא, אז תתחיל לבדוק. אתה לא, אתה אומר, מה נבדוק יותר? מה לחשוד או מה לא לחשוד? או מה הסיכון שיש בו לא לחשוד? ברור, ב-100%? 100%? אז מה לא ברור? אני צריכה לחשוב את זה בהתאם לסיטואציות שאני רוצה לבדוק. בהתאם לסיטואציות שאני אישית חושדת בהן, אני צריכה ליישם את מה שאתה אומר. עכשיו, כדי לחשוד שחושדים, אז גם צריך להתאמץ ללמוד את הנושא. נגיד שאתה קונה רכב, ואתה אומר, אני חושד שלא ירמו אותי. אוקיי, אז יש לזה מחיר נוסף, שאתה עכשיו גם צריך להתחיל לחקור איך זה עובד, ולמה זה ככה, ומי אומר שזה ככה, ומי יודע שזה ככה. זה גם הרבה מאמץ. בקיצור, אתה בסוף בוחר את מה שאתה חושב באותו רגע שיגרום לך לפחות סבל, או ליותר ענה. הבנו? אפשר להסביר את הנקודה למה אני לא יכול לדעת בדיוק, אני לא הבנתי את הנקודה הזאת. שמה? מה מונע ממני לדעת בדיוק את הנוסחה המדויקת? נוסחה מדויקת למה? להחלטה נכונה. כמה לבדוק, מה לבדוק. הנוסחה המדויקת היא מה שאתה עושה בסוף, זה המדויק. לא, אבל אני שואל, מה, כאילו, למה אני לא יכול, למה אפשר לדעת, כאילו, לעשות נוסחה כזאת, נכונה תמיד. קודם כל, אתה גם מוגבל ביכולות שלך לבדוק. אתה לא באמת יודע הכל, אז אתה לא יודע הכל, אתה לא יכול גם לבדוק. אתה גם לא יכול לבדוק, גם אם היית רוצה, אתה לא יכול לבדוק הכל, כי אתה לא יודע הכל. בשביל להיות בטוח במשהו, אתה צריך להיות בטוח, בשביל להיות בטוח...